האנשים המרכזיים שבאו לשם לישיבת הכותל היה הרב הדרי. הרב ישעיהו הדרי, ראש הישיבה, הוא אישיות חינוכית תורנית יוצאת דופן. הוא התווה את דרכה של הישיבה מיום היווסדה, השפיע, האציל על חיי הישיבה, אך יותר מכל הוא עיצב את דרכנו לחיים, והוא עיצב את דמותו של בן ישיבת הכותל ובוגר ישיבת הכותל. זה הרב הדרי. זה ליגה לא א', אין בישיבות כוח תורני כזה עצום. כדי להגדיר את ישיבת הכותל, אתה מגדיר בעצם את הרב הדרי. ואם אתה רוצה להגדיר את הרב הדרי, אתה מגדיר בעצם את ישיבת הכותל. כולנו זוכרים את התחושה הזאת של השיעורים הראשונים שאנחנו יושבים, מסתכלים אחד על השני, ולא ברור באמת, אנחנו לא מבינים, זה רק אני, זה כולם. והרצון הזה בעצם לדרוש את ההצטיינות, לדרוש את המאמץ, לדרוש את היגיעה בתורה, לדרוש את לא להכיל בכפית. פיזית בישיבה הייתי מעל 12 שנה, אבל בפועל אני מרגיש את עצמי כתלמיד של הרב הדרי ותלמיד של ישיבת הכותל כבר כמעט קרוב ל-40 שנה, עוד כמה חודשים, 40 שנה. וזכני לגדר, בונים ובני בונים, חכמים ונבוינים. אוי הווי השם יראי אלוהיקים, אנשי אמס זרע קודש בהשם והקים. וזכני לגדר. בתחילת דרכנו בישיבה שהגענו, נתת לנו את החוויות בלימוד בצורה מיוחדת במינה. את החמימות שבלימוד, את האור המיוחד שהענקת בשיחותיך בישיבה, מילאו אותנו ונתנו לנו את ההרגשה של אור תורה גדול שמתפשט. בהתחלה, אולי זה אפילו לא רק בהתחלה, גם אחר כך, להכיר את השיחות הגבוהות. המטרה של הרב הדרי הייתה תמיד, אני חושב, לרומם אותנו, לדבר גבוה, וברור שהדברים נקלטו. כמובן שזכינו שהרב הדרי היה הצינור המרכזי לחבר אותנו אחר כך ממלוא ברבות השנים, גם בכולל, לכל מי שזכינו ללמוד ולקבל ממנו בישיבה. כל מי שלמד אצלו, ולא משנה מתי, זו זכות גדולה. היכולת המופלאה הזאת לקחת טקסטים, קטעים מהגמרא, מהאגדות הש"ס, ולהחיות אותם ולהפוך אותם למשהו לא פחות למדני מאשר הסוגיות המעמיקות ביותר בנשים ונזיקי. זאת יכולת מופלאה. אנחנו היינו דור שגדל על ריה"ל, מהר"ל, הרב קוק, והרב הדרי פתח בפנינו צוהר, פתחו של עולם, לעולם חדש. בוגר ישיבת הכותל, במחזור השני שבהקמת ישיבת הכותל, כשהתגוררנו בבתי מחסה, ללא חלונות וללא דלתות. שם הרב היה מעודד ותומך ומחזק כדי שנוכל להמשיך ולהחזיק מעמד בישיבה. היה איזה חור שאפשר לשפץ, הלכו, שיפצו אותו, יושיבו שם שני אברכים. היה עוד איזה חור קטן, מתחת לאדמה, הלכו, שיפצו אותו, יושיבו שם איזה אברך. וככה עוד מקום בעיר העתיקה, עוד מקום בעיר העתיקה. הייתי בין הראשונים, ובאתי שם כבחור ישיבה, והרגשתי מיד בבית
בין החומות, בתנאים לא תנאים שהיו אז בישיבת הכותל, אבל בעיקר בזכות זה שרב אדרי קיבל אותי ונתן לי להרגיש בבית בישיבה. קיבל אותי לישיבה, ולקראת היציאה הוא נתן לי את הוראות ההפעלה, חולצה בפנים וגרביים אל הסנדלים. זאת הייתה הסיום של הפגישה הראשונה שלנו. הרב אדרי, בלשונו החדה והברורה, טוב, להתראות, ראש חודש אלול, סנדלים עם גרביים וחולצה בפנים. חורף תשל"ו, ואני גבאי בישיבת הכותל בהוראת הרב אדרי כמובן. באחת השבתות נסעו הרב ומשפחתו לשמחה מחוץ לירושלים. תפילת מנחה ערב שבת, בחוץ רוח, גשם, והנה מצלצל הטלפון הציבורי, זה עם האסימונים הסמוך לבית המדרש. אומרים לי, יש לך טלפון. ניגשתי לטלפון בחרדה, עכשיו, ערב שבת, מה קרה? לקחתי את האפרכסת בחרדה, והכל מעבר לקו, שלום, אדרי, לבית אלוקים נהלך ברגש, ברד רוח גשם שלג ונתקע השיחה. ואז הבנתי שני דברים. האחד נפל לי האסימון, והשני, את הגמרא במסכת פסחים האומרת על רבי יהודה בן ביתרא, אתה בנציבין ומצודתך בירושלים. כך במשך שנים אני מנסה לחקות אותו, להעתיק, לשכפל את יכולת ההכלה שלו. הכלה של כל אדם, הכלה של כל טיפוס, גם של טיפוס. אין ספק שהמסרים, הקווים המנחים של הרב אדרי הם אלה שמכוונים אותי היום, ואני אוהב לשמוע שוב ושוב את המימרות של הרב אדרי. טוב להודות להשם, לזמר לשמך העליון. והרב אדרי אמר לי, הוא התבסס על המדרש המפורסם, שקין לא ידע מאיפה הנשמה של הבל יוצאת. הוא אמר לי משפט שאני לוקח אותו לכל העשייה החינוכית שלי היום. כמו שלא יודעים מאיפה הנשמה יוצאת, לא יודעים מאיפה הנשמה נכנסת. וזה המשנה החינוכית. הרב אדרי, שכל כולו וכל דרשותיו וכל הנהגתו הייתה של יהודי שמעביר את התורה מדור לדור. יהודי שדיבר על העבר בלשון הווה, ובעיקר שדיבר על ההווה בלשון עתיד. כשהולכים במקום עבודה, אז בדרך כלל רגילים להגיד יפה שלום למנהל, לבוס, לאדם הגבוה יותר. אם הולכים עם המוסר של הרב אדרי, צריך קודם כל להגיד שלום למנקה. להגיד קודם כל שלום למי שנחות ממך ופחות ממך, למזכירה. אנשים שעושים לך את היום יותר קל ויותר פשוט, אנשים שמנקים את רחובותיה של ירושלים. אחד הדברים שהרב אדרי לימד וחינך והשפיע עליו הוא הכרת הטוב, והכרת הטוב הולכת ומתעצמת עם השנים, וההזדמנות הזאת של יובל ה-80, הגיעו של הרב אדרי לגבורות, הם ההזדמנות לאחל גם מזל טוב, גם איחולים של בריאות, גם איחולים של הצלחה, וגם ובעיקר תודה. יש לי הרבה הכרת טובה לישיבה ולכולל ולרב עצמו. ליווה אותנו בכל שמחה, בכל אירוע, בהתייעצות, בחשיבה, בהרבה דברים נפלאים. אני חייב תודה לרב אדרי, ואני מנצל את ההזדמנות הזאת להגיד לו תודה ולאחל לו אריכות ימים מתוך בריאות, והיום אני יודע להעריך את זה ולהגיד לו שזה דבר חשוב מאוד. אני מאחל לרב ולרבנית בריאות טובה, אורך ימים ושנות חיים ושלום. הרבנית נעמי, לאורך ימים ושנים, שהיא הייתה דמות ואישיות בפני עצמה מאחורי כל הבניין של ישיבת הכותל לדורותיה. אנחנו מודים לרב על כל המאמצים, וגם לרבנית שתמיד עומדת ודוחפת. אני יודע
אחרי הרב ושומרת עליו כל הזמן. אנחנו מודים לכם בקרב לב. תודה רבה. ירידה לכותל כמובן, ואת השיעורים על הגג של הבית, והפרידה מהסוכה. הדברים האלה בהחלט מעוררים זיכרונות נעימים, ואיתם אנחנו נוסעים עד היום הזה, ובעזרת השם מקווים שנמשיך ליישם את מה שהודרכנו אליו ומה שהרב נתן לנו. וגם בכל ההקשרים שאני עוסק בהם, דבר שמאוד זכור לי זה העניין הזה באמת לתמוך את הדברים באסמכתאות, לא להביא דברים ככה באוויר, אלא כל תורה שאין לה בית אב אינה תורה, ושדברים צריכים להיות מבוססים, וזה ככה הולך איתי לכל אורך הדרך, חוץ מהרבה זיכרונות מאוד מאוד נעימים מהישיבה, משנות הישיבה, מהרב הדרי, מהאישיות, מהשיעורים. הרב הדרי היה מכה על הקודקוד ואומר גדל. מאז כניסתי לישיבה, מכל דיבור ומפגש איתו, אני יוצא בתחושה שהרב איתי, ותמיד היחס מגדיל ומרומם. גם העיסוק שלי האקדמי, הלימוד תלמוד והשילוב של מחקר אקדמי הוא בהשראת הגישה המאוד שיטתית, ביקורתית, עיונית, רחבת אופקים שהרב הדרי מכיל בשיעוריו, גם בשיעור בתנ"ך, גם בשיעורים בהלמדה. הישיבה בעצם מלווה את העבודה היומיומית שלי כמעט כל הזמן. עומדת מאחורה ובעצם נותנת לי את כל הכוח בעבודה החינוכית. המשפט המפורסם אומר שאין אדם עומד על דעת רבו אלא בחלוף 40 שנה. מורנו ורבנו הרב הדרי חלפו כמעט 40 שנה. והיינו צריכים את השנים הללו כדי להצליח אולי ולו במעט לעמוד על דעת רבנו. על דעת רבנו שלימד אותנו מהו בית מדרש, מהו סטנדר, מהי חברותה, מהי קבלת שבת אצל הכותל. אני צריך להגיד, זכיתי שבני דוד למד אחר כך בישיבה כאן, שם גם כן. ואינני מצטער כלל על כך, מפני שהוא, ברוך השם, זכה שמה, איך לומר, להשיג את מה שצריך להשיג. שמע תפילתי